יופי, עכשיו אנחנו הולכים לעשות עם אוריה. מה אנחנו הולכים לעשות, אוריה? פיצה. ממה אנחנו עושים פיצה? מקמח. לא, מבצק. בצק קלים שסבתא עשתה בבית, נכון מה? כן. יופי, אז בואי. רואה? אני מרדדת את הבצק. מרדדת. שלא ידבק, אז אני מקמחת. אני רוצה שהבצק יהיה דק, שיהיה טעים לאכול אותו. אני כל פעם בצק הוא נהדר. ואפשר להכין ממנו גם כל מיני דברים. נכון, צודקת. יודעת. אנחנו נפתח, נרדד כמה שיותר, שהבצק יהיה טעים ולא יהיה עבה מדי. אני לא אוהבת בצק עבה. יכולה גם להפוך אותו, הנה, בצורה כזאת, ואז הוא הולך בקלילות. נכון, אוריה, את רואה? כן. איך אפשר לרדד? באיזה כיתה את עולה עכשיו? ג'. בצורה כזאת מנסית. כן. נעשה את זה עוד יותר דקיק ועוד יותר דקיק. ניקח את הבצק, נלפלף על התבנית במהירות. עשתה יבשה? לא. אני מסתדרת, זה לא בעיה. שנייה. ככה. הופ הופ הופ. יופי. גם פה אני מותחת את זה טיפה, מסדרת את זה יפה. את מצלמת שאני אראה עוד. כן. יופי. זה בלב לכם זה מתקפל קצת. הנה, נתלה לי פה איזה גרגיר של תבלין. כמו אנסים. ככה. יופי. את יכולה לספר קצת על עצמך? מה את עושה בבית הספר? לומדת. תספרי קצת על עצמך, מה את עושה בבית הספר, מאמי? אני גם בחוג ריקודים סלונים 4 שנים. מה את? בחוג ריקודים סלונים כבר כמה שנים. כן. ספרי קצת על עצמך. כן. ואני מאוד אוהבת מוזיקה. ולרקוד. כן. ואיך את תלמידה בבית הספר? נהדרת, גם אחותי. יש לנו מלא תעודות. כל שנה אולי אני מקבלת איזה כמה תעודות. של מה? של הצטיינות? של מדעים, של שפה, של
כל מיני, הבנת הנקרא. עכשיו סבתא מורחת רסק עגבניות שעשיתי מעגבניות טריות. טחנתי במעבד, את רואה? אני יודעת שאתם אוהבים הרבה רסק. הוספתי לזה גם פפריקה מתוקה. נכון שהצבע הוא יפה? כן. מקסים. צבע משגע. נמרח. גם ריח משגע. חמודה. נכון, הריח הוא טוב. סבתא יודעת לטבל אותו יפה. שיהיה ריחות נעימים. את אוהבת עם תבלינים? אם אני יטבל למשל באורגנו, את אוהבת? לא כל כך. לא, אז אנחנו לא נשים אורגנו. זה ככה עם כל מיני תוספות גבינה. למשל זיתים? לא. אנחנו אוכלים בלי כלום עם מלא גבינה. עם הרבה גבינה? טוב, מה מלא אנחנו אז... יודעת מה? אנחנו לא מזמינים, אנחנו קונים. של סגב. כן? לא, זה באמת פיצה. ואיך הפיצה שלי, אוריה? טעימה. הכי טובה בעולם. יופי. שמחה לשמוע. תמשיכי לספר קצת על עצמך בינתיים. אפשר לספר מה פעם עשינו? מה למשל? בישול. כן, בהחלט. הלכנו לקניון בת ים ספרי מה עשית חוויה מסבתא שעשינו פעם לחמניות. עשינו גם סופגניות ולחמניות. נו, ונהניתם מהסדנה שעשיתי לכם? כן. ועשית לנו גם מוגות טעימות. נכון. אז עכשיו אנחנו ניקח את הגבינה, אני אקח גבינה ואנחנו נפורר על פומפייה. רגע. עם פומפייה ואנחנו פשוט... ומה למדת מזה שאני לימדתי אתכם? את עושה גם בבית? את מיישמת בבית את זה? כן. מה את עושה בבית, עמי? בבית ספר, פעם אחת בבית ספר, אז אבא היה לוקח אותנו, ואני ואחותי היינו עוזרים לאבא לעשות אורז, קוסקוס, שניצל. אני הייתי מטגנת שניצל והייתי נזרת. את יודעת מה? אולי נעצור רגע את המצלמה ונמשיך אחר כך. מה את עושה, אוריה? אני מגרדת ובזכות סבתא הפיצה תצא לנו טובה. באמת? כן. את אוהבת את הפיצה שלי, ממי? כן. טוב, הנה. עכשיו אני גם עוזרת לך. אנחנו עושים כמות גדולה. נכון. נראה לי רואים כבר מאחורים. כן. את הכמות. בהחלט, כי אתם אוהבים גבינה. אני אעשה כמות כולה. שאתם תהנו. את אמרת זיתים שאת לא אוהבת. נכון, אמרת זיתים את לא אוהבת. אני גם לא אשים אורגנו. אם יש לך תירס, אולי תשימי על חלק מהפיצה תירס. כי שיילי אוהבת. תראי איזה כמות יפה. כן, כבר ראו מאחורים את הכמות.
עכשיו, אוריה אני אפזר בצורה כזאת, לכל אורך הבצק. שמה המון. כי זה יותר טעים. אוקיי. אני עושה מה שאתם אוהבים. עשיתי את הכל. יופי. טוב, אמרתם שזיתים אתם לא רוצים ולא אורגנו, אז אנחנו נכניס את זה עכשיו לתנור. בצק קלים שאני הכינותי נמצא בתוך התנור. בפינה תבלנתי עם אורגנו, לא כולם אוהבים, ויש חלקים שלא פיזרתי גבינה. יופי, בצק דק. טוב, עוד כמה דקות האפייה מסתיימת, כולם ייהנו מהפיצה נהדרת. זאת הפיצה המפונדרקת הנהדרת. איזה נפיחות פה יש של גבינה. איזה יופי של פיצה. משהו. טוב, תירס בסוף שאלתי אותה, היא לא רוצה, כי היא משתעלת גם, אז לא נעים לה בפה. פיצה מקפיצה דקה, טעימה מאוד. לבריאות.